זה חזית הסירוב? וואי וואי וואי, איזה יופי, רגע, צריך לי. רגע. מספיק. רגע, אני אומר לך מספיק. אני רוצה שזה, תראו את זה. יש לך את חופש היצירה פה. כן. רק השערות האלה, הנה. שאני אביא לך סיכת ראש? לא, יש לי. רגע, תראי איזה יופי זה יוצא. כן, לא ראיתי.